טוב, זה הרחוב שלנו, אנחנו מתקדמים לכיוון הבית. חשבתי להראות לכם קצת את האזור, אבל אין לי הרבה מה לדבר בינתיים, אז כלום, נהיה בשקט עד שנגיע. או שאני אפסיק לצלם. אנחנו כבר כמעט פה. יש פה כלבים בשכונה, כמו שאתם רואים, מטופחים. כל הרחוב הזה הוא כל בתים פרטיים, יש פה הרבה שגרירויות, וממול יש לנו בית ספר, שזה גורם לרעש לא מועט בשעות הבוקר והצהריים, אבל לא נורא. עוד תכף לא תפתח את השער של הבית. זה הבית שלנו. קצת קשה לראות מעל הגדר הזו. זה הבית. מדרגות, תראו הרבה מאלו. פה זה כניסה למכונית. המכונית שלי חונה בחוץ, כיוון שהיא נמוכה מדי, היא לא נכנסת בגראז', היא נוגעת ברצפה. אבא, אני צריך אותך פה כדי שתסדר לי את זה. זו הדלת, זו פלור שפותחת אותה. טוב, נכנסנו הביתה, עדיין בלגן נוראי, כי רק אנחנו באמצע המעבר. זו הכניסה, פה שלנו שירותים לאורחים. השמש בדיוק באה לי ממול ולא רואים כלום. טוב, פה יש לנו איזה מול פינת ישיבה מוזרה. פה זה אח לחימום שסתם לא נשתמש באפה. זה חדר האורחים, כמו שאתם רואים הוא עדיין מבולגן. חלון עם שמש. זה חדר האורחים, טלוויזיה, ספות, סלון, עניינים, קופסאות. בואו נצא שנייה החוצה, נראה את החצר. זה החצרונת שלנו, קטנטונת, אבל מאוד נחמדה. עם יותר בריכה מאשר חצר, כמו שאתם רואים, אחד בכל מקרה זה קטנה. ואם אתם מצליחים לעקוב אחריי, אז מפה יש ירידה במדרגות לאזור חשוב מאוד בבית, שזה האזור של הפרישה, איפה שעושים אסדו. אתמול עשינו את האסדו הראשון. יש פה שולחן ככה לאכול. טוב אפשר לעשות בר משקאות או משהו. כמה פרישה עם מה שנשאר מהעצים אתמול, קצת אוכל. מכאן יש דלת כניסה שהולכת לכיוון החניה, אבל אין לי מפתח עליי, אז הוא מססים. אני חוזר במדרגות לכיוון הגינה. אני לא אקפוץ לבריכה כי האייפון שלי הוא לא נגד מים. אלו חלונות יפים, אתם יכולים לראות. למעלה זה חדרי שינה, ועוד יותר למעלה יש מרפסת שנראה אותה אחר כך. אין מושג למה אני משנה את הכיוון, זה בטח לא יראו שום דבר. פה שני החתולים שלנו. צ'יצ'ו. צ'יצ'ו, תגיד שלום. זה ממה. ממה? יש לך נזלת. טוב, זה כמו שאמרתי הסלון. פה יש את החדר האוכל. פה יש איזה מישהי שמנפנפת לשלום, עם חיוך מקסים. דני, שלום דני. שלום. אוקיי. מה עוד? טוב, מטבח. פה פינת הקקי של החתולים בתוך המטבח, זה מקסים. פה זה חלון שמשקיף לבית ספר שהראיתי לכם אותו קודם, מימון. ומטבח. מאוד מרווח ונחמד. נעלה במדרגות. שוב האור ממול ולא מאפשר. כאן משקיף על הסלון. צ'יצ'ו אוהב לשכב פה בפינה ולהשקיף על מה שאנחנו עושים. זו הקמה של חדרי השינה. נתחיל משלנו שהוא בלגן נוראי, פלור תקלל אותי אחר כך, אבל לא נורא. אני אדליק אור, שנייה. צוות ההפקה לא היה מאוד יעיל. זה החדר שינה עם חלונות שסגורים כרגע, אבל משקיפים לכיוון הגינה.
ג'קוזי נחמד. חדר ארונות, מסודר. נמשיך הלאה. פה החדר של דני. כמובן שהוא מסודר בפלי. מיטה. ופה זה החלונות שקונים לבית ספר, קצת רעש. שירותים שהם משותפים לשירה, שהחדר שלה תכף נראה. השירותים כאלה, לא חשוב. זה החדר של שירה, וכמו שאתם רואים, הוא עדיין חדר קופסאות, כיוון שעוד לא ארגנו אותו לשינה, בין המיטה וכן הלאה, אז אין הרבה בעיות. זה שני חדרים עם שירותים משותפים פרטיים לשניהם. פה יש עוד חדר שינה נוסף, שיש לו שירותים משלו, שכרגע שירה ישנה פה על מזרון, אנחנו שבוע נחליף, נעביר לפה את הקופסאות ואת החדר שינה שלנו נשים איתה ונסדר אותה. זה אמור להיות חדר אורחים, כמובן שאתם תוכלו לישון פה כשתבואו. מדרגות, שוב, ממשיכים לטפס. וזו הקומה האחרונה, שזה הולך להיות מין חדר עבודה, שכבר חלק ממנו מסודר, השאר בלגן. חדר עבודה שפלו השתלטה עליו לחלוטין, אבל אני אגנוב לו קצת. שהוא מקסים, כיוון שיש לו יציאה למרפסת שהראיתי לכם מלמעלה, כן? שאין לי שוב את המפתח של הדלת, אבל יש פה מרפסת גדולה, יפה, שמשקיפה על הגינה. באותה קומה ממש יש את אזור אין לנו עוזרת שישנה בבית, אנחנו לא רוצים. זה, טוב, שירותים כמובן, 6 חדרי שירותים יש פה. זה חדר הכביסה, כמו שאתם רואים. וזה מה שהיה אמור להיות חדר לעוזרת, שאנחנו נשתמש בו בתור מקום לאחסן דברים. מה שלא הראיתי לכם זה את הקומה התחתונה, ששם החניות של המכונית, אבל אין הרבה מה לראות שם כרגע. אז זהו.